סבודילה, מת אורגניקו. אז לפני שנתחיל, רק לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ, ואם אהבתם את הסרטון, לעשות לייק, לעקוב אחרי הערוץ, בעצם זה סוג של תרומה לערוץ. חוץ מזה, אם אתם מעוניינים בהדרכה קבוצתית, פרטית, לגבי גידול צמחים, ודבר נוסף, עזרה בתכנון גינה ובעיצוב גינה. אז סבודילה ידועה גם בתור ניספרו או צ'יקו, לרוב בארץ מכירים את זה רק בתור סבודילה. זה עץ תדיר, ומגדלים אותו כמובן למען הפירות שהם אכילים. יכול גם לגדול בתור נוי, אבל למרות שהעלים מאוד יפים והעץ יפה, לא כדאי. גדל במגוון תנאי אקלים, טרופי, ים תיכוני או סוב טרופי, באזור עמידות קור של 10 פלוס, אבל אם אתם מגדלים אותו ב-10A, זה אומר שיש לכם קרה בחורף, 0 מעלות, צריך להגן עליו לפחות בשנים הראשונות היטב, אחרת יכול למות. חוץ מזה, כפי שאתם רואים, העלים הם ירוקים, והפרחים קטנים בצורת פעמון, והפרי הוא חום בחוץ, ובפנים הוא כזה בצהוב חום, תלוי בזן. הטעם שלו מזכיר בין תמר לאגס, ועוד כל מיני דברים, אבל זה כמובן עם דמיון פורה. סך הכל, כדי לגדל אותו, עדיף כמובן באזור נקי מקור, או להתחיל, או אם אתם לא רוצים להגן עליו בחורף, להתחיל מעץ יותר בוגר. קרקע עשירה, חום אורגני לשים לו, ולשים כיסוי קרקע, בייחוד בחורפים בארץ, בייחוד כשהעץ קטן, זה מאוד חשוב. לדשן בערך לפחות פעם בשנה, בהתחלה שמניב פרי, אולי לשקול דשן שמכיל כמות גדולה של חנקן, לשים חומוס וחומר אורגני. אפשר להתחיל לגדל אותו בעצם מצמח, מזרעים, אבל עדיף להרכיב. הסיבה הפשוטה שלוקח הרבה מאוד שנים לקבל פרי, וחוץ מזה שלוקח הרבה שנים, יכול להיות גם שלא תראו פרי בכלל, כי יש עצים שלא מניבים. זה גם תלוי בגודל הפרי שתקבלו, טעם הפרי, אם הוא יותר חזק, יותר עדין, וזה מאוד חשוב כשהם בוחרים לגדל, כי באמת יכול, בלי הרכבה יכול לקחת גם למעלה מ-10 שנים שיניב לכם פרי, אם בכלל. אז זה משהו מאוד חשוב. עונת שתילה מומלצת זה באביב, אבל אפשר עד הסתיו. לא כדאי בסתיו, אבל אפשרי. חוץ מזה, כשמגדלים אותו, צריך לדעת שהמזיקים הם יכולים להיות קנימות, אפילו נמלים שמעבירות את הקנימות, וקמחיות שיכולות להשפיע על העץ בצורה פחות טובה. מבחינת גיזום, גיזום זה קצת בעייתי, בדרך כלל עדיף אחרי הפרי, אבל יכול להיות שכבר הפריחה תתחיל ישר לאחר מכן, אפילו במקביל, ואז יוצר מצב שכל פעם שתבואו לגזום, אז בעצם תגיעו למסקנה שאתם לא יכולים, כי או שיש פרחים או שיש פרי, ולא כדאי, כי הבקה של הפרחים היא קצת בעייתית, מהבחינה של לא הרבה פרחים תמיד מצליחים לחנות לפרי, ולכן מבחינת הגיזום, אם יש לכם ענף שממש מציק, אז אין ברירה, תחתכו אותו ברגע יחד עם הפרי, אבל אם לא, לחכות, אם אתם רוצים סתם לדלל את העץ באופן כללי, אז אפשר פשוט לחכות לראות איזה ענפים אין עליהם פרי, ואז לחתוך אותם. חוץ מזה, לחתוך ענפים נגועים, שאי אפשר, לפעמים כשיש מצב שהעץ נתקף בצורה קיצונית, אז עדיף גם להפחית את כמות הענפים ופשוט לרווח קצת את העץ. חוץ מזה, ענפים חלשים וענפים מתים, כמובן לגזום. גודל העץ הוא תיאורטית בין 8 עד 20 מטר. רוב העצים שאני מכיר הם הרבה יותר קטנים, גם אחרי הרבה שנים, כי קצב גדילה שלו איטי. אפשר גם לגדל את זה בצורה יחסית מיניאטורית, מטר וחצי עד 3 מטרים, עדיף שיעלה קצת יותר גבוה ממטר וחצי, זה בטוח, אבל יכול להניב במטר וחצי. כמות למים, כמות ממוצעת, מעדיף יותר, ולתגבר
כשהפרי מתחיל לגדול, לא כשרק חנת, אלא כשהפרי מתחיל לגדול יותר, אז כדאי בעונת הפרי, שזה בדרך כלל בקיץ, כדאי להוסיף את ההשקיה, בייחוד שגם חם. שמש מלאה עדיף, אפשר לגדל בחצי צל, אבל זה רעיון ממש רע, זה לא טוב לצמח. אם בחרתם לגדל בעציץ, אז מינימום זה צריך להיות 50 ליטר, מומלץ 100 ליטר, ולפי דעתי פחות מ-100 ליטר. גם אם יניב לכם זה יהיה כל כך מעט, זה ייקח הרבה שנים, כדאי פשוט עציץ יותר גדול. אפשר להתחיל כמובן בעציץ קטן ולעבור לעציץ גדול בהתאם. מבחינת סוג האדמה, קודם כל אני לא ממליץ לגדל בעציץ, אבל זה אפשרי. אז מבחינת אדמה אפשר להשתמש בתערובת שתילה או בכבול עם פרלייט, וצריך לדשן יותר כשזה בעציץ. באופן עקרוני, דשנים בלי שום קשר לעציץ, אני חושב שכדאי שאתם מדשנים בעצם לקחת ולדשן בהתחלה, עד שהעץ מניב, כמו שאמרתי, עם הרבה חנקן, ולדשן יחסית העץ הרבה, עד שהוא מצליח בעצם לפרוץ את הגודל ולהתחיל להניב. ואז אפשר להתחיל להוריד את כמות הדשן. אם זה מפריע לכם, כמובן שהעץ יעדיף שתדשנו אותו ותתנו לו הרבה אוכל, אבל אם זה פחות מתאים לכם, אז אפשר להוריד את הכמות. אז עונת פריחה, זה תלוי בזן. ראיתי זנים שכבר פורחים במלא עונות, וכנה לגבי הפרי. לרוב זה, התנובת פרי היא בקיץ, והעונת פריחה היא כ-10 חודשים לפני, בערך בסביבות הסתיו הוא פורח, שזה בעייתי אם העץ לא מוגן מרוחות, כי הרבה מהפרחים ייפלו. יכול גם לפרוח בחורף, שלי פרח מספר פעמים בחורף, וזה בעייתי אם זה מגיע בימים הקרים, כי אז באמת רוב הפריחה נופלת בלי לחנות לפרי. מזיקים לפרי בדרך כלל זה יכול להיות או קנימות או ציפורים, אבל יחסית לא נפגע כל כך. יש עליו הרבה פעמים סימנים של חורף, שהוא סבל בחורף, אבל חוץ מזה אין עם זה שום בעיה. מה אפשר לעשות עם הפרי? אפשר לאכול אותו טרי, אפשר לעשות ממנו מיץ, גלידות, מאוד טעים גלידות, אפשר ריבות, פחות מומלץ, עוגות וגם אלכוהול. עכשיו, כמה זמן לוקח בעצם לקבל פרי? בין 3-5 שנים. זה כשהעץ מורכב. אם לא, יכול לקחת למעלה מ-10 שנים, יכול לקחת גם 15 אפילו. לא כדאי להתחיל מעץ לא מורכב. מאוד חשוב לפי דעתי בעץ הזה להתחיל ממורכב. לא כל המשתלות שמוכרות אותו מוכרות עץ מורכב. תבקשו לראות את ההרכבה, כמובן, שיש הרכבה. וכמו שאמרתי, להתחיל מעץ שבעצם אם אתם מגדלים בשנה הראשונה, כדאי להגן עליו קצת בחורף. חוץ מזה, קשה קצת לדעת מתי כדאי לקטוף את הפרי. מהבחינה של, הוא לא מקבל איזה צבע או צורה מדהימים, אבל עם הזמן תלמדו, אתם תראו ותלמדו בדרך כלל באמצע עד סוף הקיץ, זה תלוי בזן. יש פרי, יכול להיות גם בסתיו כמו שאמרתי. חוץ מזה, זה משהו שלומדים עם הזמן, אז אין עם זה שום בעיה, זה לא... באמת מהר לומדים את זה, פשוט תראו מתי העץ שלכם מניב, וככה תדעו מתי לקטוף. אפשר לקטוף כמובן לפני שזה מוכן, ולתת לזה להבשיל בבית. האם כדאי לקדל ספודילה? אז אני אישית מאוד אוהב את העץ, מהסיבה שקודם כל זה עץ סך הכל די יפה, והפרי שלו מבחינתי הוא טעים, אבל אולי כדאי לשקול לטעום אותו לפני למי שלא מכיר, וצריך לאהוב תמרים ואגסים, כי זה מזכיר את הטעם, אבל זה ממש, זה לא אותו טעם כמו אגסים ותמרים, אבל לדעת שזה כן מזכיר, וגם אם אתם אהבתם את העץ הזה, אז אולי כדאי כמובן להחליט אם החלטתם שזה עץ שזה לא מתאים לכם, אפשר לגדל אגס. כן מזכיר, גם במרקם יש אגסים שמזכירים בצורה כזאת או אחרת. זה לא עץ קשה לגידול, אבל הוא כן דורש סבלנות, שזה משהו שאתם כן צריכים לקחת בחשבון, בייחוד אם לא קניתם מורכב, וגם אם קניתם מורכב זה יכול לקחת מספר שנים טובות, לקבל מספר פירות בודדים,
ויקח לו קצת זמן. זה עץ מאוד איטי בהתחלה, אבל אחרי שהוא תופס, הוא כן גדל בקצב איטי אך סביר, אבל הוא כן מניב פרי. ואין עם זה שום בעיה. אז חוץ מזה, אני חושב שאני מאוד אהבתי את הפרי, אבל לטעום לפני. טוב, זה הכל מאורגניקו. אל תשכחו לבקר באתר, לעקוב אחרינו ולרוץ יוטיוב. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב בהערות, וכמובן אני אשתדל לענות לכל השאלות. למעט זה, לעשות לייק לסרטון. וחוץ מזה, אם יש דברים ספציפיים, תמיד אפשר לפנות אלינו בפרטי. ואם תצטרכו עזרה ספציפית, כמובן אפשר...